מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 57, אנחנו בפרק האחרון של העונה הסדירה, יש לנו הרבה דברים על הפרק, נסגור את העולות לפליין, את העולות הצפויות, נדבר קצת על הפועל תל אביב ביורו-קאפ, ניתן קצת איזה סיי כזה על הסיכויים של כל קבוצה לגבי הפלייאוף, ויאללה נציג את הקבוצות, פרק אחרון לעונה הסדירה, בוא נרוץ. יאללה, טוב, אתם רוצים להגיד איזה מילה על הפועל? אלא, תתחיל. טוב, אני ראיתי את שני המשחקים האחרונים בסדרה, את המשחק הראשון לא ראיתי, קודם כל לדבר על ים הדר, באמת שאפו גדול, הוא קודם כל במשחק השני הוא היה אדיר, ובמשחק השלישי באמת ברבע האחרון ראו שכבר הוא משחק באמת על רגל אחת, אבל הוא היה פשוט מצוין באמת. בלייקני, וואו, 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 איזה משחק, באמת, הוא היה מטורף, מטורף, באמת, הוא היה, הביא את אחת ההצגות הכי גדולות שראיתי משחקן במעמדים כאלה בשנים האחרונות. ופוסטר, תשמע, איזה קליעה, באמת זריקה מאוד מאוד קשה. המהלך הזה כמעט התפספס להם, כן? קבוקלו, לא יודע איך הוא יצטרך להעביר את המסירה הזאת בחצי נפילה. ופוסטר באמת סל מאוד מאוד קשה, וססטינה כמעט שם אותה, כן? צריך להגיד. אכזבה גדולה לוולנסיה, באמת, הם היו המועמדים לזכות. כל העונה הם באמת דרסו במפעל. אכזבה מאוד מאוד גדולה, אבל אין מה לעשות. בסוף, במשחק אחד, הידיים רועדות ולא יעזור. מונטרו זה לא פוסטר ובלייקני, ואתה צריך את הכוכב הזה שיסחוב אותך ברגעים החשובים, ולא היה לוולנסיה מי שיקח אותם על הגב במשחק האחרון, ושאפו להפועל תל אביב. כמה שאני לא אוהב אותם, הלוואי והם ייקחו כדי שתהיה לנו עוד נציגה ביורוליג. יהיה מעניין. אני מצטרף למילים שלך, אני חושב שכל קבוצה ראו את זה במיוחד בהפועל, חייבים גארדים חזקים שיכולים לשים להם את הכדור בסוף, והם יעשו לך את המהלך המכריע שינצחו, וזה הוכיח את עצמו. הסנטרים דווקא היו די אכזבה יחסית בסדרה הזאת, גם מוטלי, גם קרבוקלו לדעתי, אבל כל הכבוד לישראלים, תומר גינת, ים הדר, נתנו שם את הטון, ויאללה, הלוואי שהם יזכו, ויהיה לנו עוד נציגה, וזה יוסיף עניין. אני כמעט פייבוריטי מול גרן קנריה, אני מאמין שהם יעשו את זה. ולנסיה אכזבה, אבל לדעתי הם יקבלו את כרטיס חופשי. בכל זאת, הם קבוצה מעל היורו-קאפ, הפסידו בסדרה, אבל זה. ויאללה, מעניין, מעניין, בואו נראה מה יהיה. וטוב לירושלים, שיקחו את שתי הקבוצות האלה, יורו-קאפ יותר חלש, ויאללה, נעשה גם אנחנו את הצעד קדימה. אגב, מילה על קבוקלו, באמת, דיברתם על הסנטר, עמי דיבר על הסנטרים, אני חייב להגיד, קבוקלו נראה כמו, וואו, לא יודע להסביר כמה גרוע הוא נראה בעיניי, באמת. מסנטר מעולה שאני זוכר אותו בפרטיזן, הוא פשוט נראה נורא, לא מסוגל לעשות שום דבר. נראה כבד, מסורבל ולא קולע כלום. תשמע, הבעיה עם קבוקלו שיש לו, הוא משחק כמו סנטר, לא, אבל ממש אכזבה. הוא לא סנטר. הוא לא סנטר, הוא משחק 5, אבל בגוף של 4. לדעתי עדיף לשחק איתו ב4 יחד עם מוטלי, יש לו קליעה לא רעה מבחוץ, הוא יותר אתלט, יותר זז, אולי שווה לשים אותו ב4 במקום ב5. הוא רק 4, הוא לא סנטר, הוא פשוט לא אוהב לשחק בצבע, זה שהוא 2 מטר ומשהו, הוא לא סנטר, לא יעזור כלום. טוב, שאפו גדול להפועל תל אביב, כבוד לכדורסל הישראלי, באמת, יאללה, אני שמח רק בשביל עופר ינאי, מי שמשקיע מגיע לו להצליח. אמת. טוב, יאללה, נחזור ליורוליג, ברצלונה מנצחת בחוץ את פנר, הפתעה גדולה, באמת, פנר מאבדים את המקום הראשון בזכות זה, אולי מפחדים מהכללה, שמקום ראשון לא זוכה. גזרת הפנטזי, אס דייביס, קצת חוזר לעצמו, 23 פנטזי, באמת, הוא לא יורד מהפרקט. חוץ מזה, אף שחקן לא התרומם, וכיכב גודוריץ' עם 0 פנטזי, בחירה שהרבה בחרו. בברצלונה, גם המון אכזבות, דווקא השחקן הכי זול, ג'ואל פארה נתן משחק אדיר, באמת 15-12, 26 פנטזי, חלק קיפטנו אותו, הרוויחו, פארקר היה מצוין. בריזואלה קרסי מינוס, זה מהשחקנים ככה רלוונטיים לפנטזי, אפילו יש סיכוי למקום 5-6, ופנר גם עשו את שלהם, בסוף הם יהיו בשלישייה, יהיו במקום 1-2, זה לא כזה משנה, יפגשו מקבוצה מהפליין, גם עשו את העונה שלהם בסוף. טוב, אני אסכם את זה בכמה מילים, באמת ג'בארי פארקר נתן פה משחק הפתעה, אני אהבתי אותו, הוא נתן סוף סוף משחק טוב, יחד עם פארה כמו שציינת,
אבל באמת, פנרבחצ'ה בלי האריק מקולום, שזה מפתח מבחינתי שם, ועוד משחק לא טוב של גודוריץ', אין שם מי שיסחוב. בולדווין זה לא זה. לדעתי אני חושב שכל קבוצה שהם יפלו מולם בפלייאוף, הם לא עוברים אותם, למרות הביטיות. הם פשוט לא מספיק טובים, ואם מקולום לא ישחק, זה בכלל גיים אובר מבחינתם. כי זה מאוד קל לשמור את הקבוצה הזאת, אתה סוגר את נייג'ל אייס, קצת גודוריץ' וזהו, אין שם כלום. טוב, אני אמשיך את מה שעמית אומר, פחות לדבר על ברצלונה. קודם כל אני אגיד שני דברים. דבר ראשון, אני אומר את זה כל העונה, אין לי מושג איך פנר נמצאים במקום שהם נמצאים. באמת, אני רואה את המשחק שלהם ואני אומר, איך, באמת זה לא מובן. זה דבר ראשון. דבר שני, אין להם סנטרים, זה פשוט לא יעזור, לא בירג' ולא סנלי ולא שמנלי, זה לא יעבוד בפלייאוף, לא משנה מה, כשההגנות טיפה יתעדקו, המשחקים יהיו טיפה יותר קשים וייתנו להרביץ קצת, לדעתי אין להם יותר מדי כלים לנצח את המשחקים, כמו שעמית אמר זה בעיקר גודוריץ' ונייג'ל אייס, בולדווין לא נראה כמו בולדווין, אני לא רואה אותם גם עוברים שום סדרה בפלייאוף, אלא אם כן הם קבוצה ממש חלשה, למרות שזה נראה כרגע ש7-8 כנראה הולכות להיות איזה קבוצות טובות סטייל הספרדיות. אם שרס יחכים, מה שאיטידוס הבין, וישחק עם הפורדים, עם אייז, פייר וקולסון לדוגמה, ב-3-4-5, לא צריך סנטר גם, אבל לא נראה לי שזה יקרה. יאללה, ז'לגריס מנצחת בבית ב4 את פרטיזן, פרטיזן סיימה את העונה, כאילו הם הדיחו אותם סופית, אין להם סיכוי, למרות שהתוצאות מאוד הסתדרו לטובתם, אבל פרטיזן לא הצליחו לעשות את זה. פרנציסקו היה טוב עם 15 פנטזי, 15 נקודות, באחוזים נוראים מה3, 1 מ9. סמיילג'יץ', אחלה סיום עונה, בירוטיס גם, סיים את העונה טוב, עם פנטזי דו ספרתי, אין פה עוד איזה מישהו לציין. קרליק ג'ונס היה אדיר, באמת, 23 נקודות, פנטזי פחות 18, לא תרם יותר מדי באספקטים אחרים. זהו, בונגה היה בסדר, טריק ג'ונס לא שיחק בגלל הברך, זה באמת מכה בשבילם. וזהו, פרטיזן אכזבה, סיימו את העונה, ז'לגריס סיימו מזמן. זהו, גם היה משחק בינוני, קשה לצפייה. אני מצטרף, עונה מאוד חלשה של פרטיזן, הם לא שיחקו טוב כל העונה, כולל מהרבה משחקי בית שפעם היו מבצר אצלהם, הפסידו. סך הכל, כשמסתכל על ג'לגריס בכל העונה, באמת המאמן עשה שם נפלאות. אני חושב עם חיזוק נכון, הם יכולים גם להיות שנה הבאה להתמודד ממש טוב על השמינייה, עם חיזוק מיוחד, קצת בגרדים או איזה שתי גרדים טובים, והם אחלה קבוצה, אחלה מאמן. אני משפו למאמן שם, טרינקיירי. טוב, נדבר רק על פרטיזן, כי לדעתי זה באמת הסיפור פה. זה מחזיר אותי לפרק הכנה שעשינו לעונה, שאז חשבתי על זה ודיברנו על פרטיזן שהם אשכרה החליפו את כל הסגל, ממש, כולם עזבו, כל הסגל הגיע סגל חדש, ותהינו לעצמנו איך זה יעבוד, ואמרנו על הנייר זה יכול להצליח, היה שם שמות, יש פה שמות, אי אפשר לזלזל בשמות שקיימים בקבוצה, זה רק מראה אבל שלא יעזור, בסוף אתה לא יכול להחליף את הכל ולצפות שיהיה קסם וזה יצליח בעונה אחת, צריך לתת לשחקנים לרוץ ולהריץ סגנון משחק, ולפעמים זה לוקח זמן, עד שהדברים מתחילים לעבוד כמו שצריך, ועונה רעה מבחינתם, לא יעזור, לא ישיגו את התוצאה. אני רק אציין שהם ניצחו הרבה משחקי חוץ שלא היו אמורים לנצח, אני לא זוכר בדיוק את הלו"ז, אבל אני זוכר שהם ניצחו בברצלונה, אפילו אולי בריאל מדריד, אני לא זוכר את המשחקים שהם ניצחו בדיוק, אבל הם נתנו שם ניצחונות חוץ מאוד מרשימים, ובבית הם פשוט פישלו, שזה לא קרה להם בעונות קודמות. כן, יאללה, מונקו מפסידה לפנתנאיקוס בבית, הפסד שמשמעותי על המקום השני, שלישי אפילו. באמת, בואו נתייחס קודם לנן עם תצוגת C, 43 פנטזי, 37 נקודות, 45 שניות תונח כאילו. זה אטמן בגדולתו, תראו איזה אחוזים, 9 מ-12 ל-2, 5 מ-5, 3, 4 מ-4 מהקו, באמת הופעת C שלו, חוץ ממנו אז גרנט היה בסדר עם 17 פנטזי, 14 נקודות, השאר באמת לא התעלו. במונקו, הפסד מאכזב, אליו קובו היה טוב, עם 13 נקודות, אסיסטים, 6 אסיסטים, 6 ריבאונדים.
טייס היה בסדר גם, שהוא פעם מסתבך בעבירות, אבל עדיין עשה את ה-18 נקודות, אחלה קלעי, אחלה סקורר. וג'יימס, באמת, 34 דקות כמעט, עם מינוס 2 פנטזי, באמת, 2 מ-14 מהשדה, מזעזע, אבל בסדר. נראה לי מונקו שמחים עם המקום הרביעי זה. מקום הרביעי, אופציה לביירן, נראה לי אחלה בשבילם. אני אמרתי, ידעתי שיהיה מצ'אפ קשה למייק ג'יימס מול ג'ריאן גרנט, זה באמת אחד הסטופרים שהוא לא מצליח להתמודד איתו מייק ג'יימס, ומשחק חלש מאוד שלו, באמת 34 דקות הייתי מצמצם אותו ל-25 עם איך שהוא נראה, נותן יותר לשחק ללויד, ואיפה השני פה, שטרזל היה בסדר גמור שהוא שיחק, אני לא יודע למה הוא קיבל כזה מעט דקות, אבל כן, דניאל טייס, דיברתי עליו שהוא יהיה טוב, היה לו מצ'אפ טוב שם מול פאנה, אבל באמת, תצוגת MVP של קנדריק נאן, אולי הוא מתחמם קצת לפני מה שהוא צריך, בפלייאוף הוא צריך לתת תצוגות כאלו על בסיס קבוע, כל עוד לסארד לא חוזר. אני לא חושב שאפשר לבנות על זה כל משחק, כאילו באמת, במיוחד בסדרה שקבוצות לומדות אחת את השנייה, ניצחון מאוד מרשים, אבל לא הייתי כזה בונה על היכולת הזאת להמשיך. אמרנו את זה בפרקים האחרונים על קנדריק נאן, שזה שחקן שאין לקבוצות האחרות, לא יעזור. מבחינת יכולת אינדיבידואלית זה השחקן הכי טוב במפעל. לא חושב שאם הייתי אומר לכם, תבחרו שחקן אחד, שאתם יודעים שבמשחק נתון הוא יכול להתפוצץ ולתת את המספרים האלה, זה רק הוא. לא יעזור לו וזנקוב, לא שמי זנקוב. ואמרתי את זה הרבה פעמים, בסדרות אתה צריך שחקן כמו נאן, הוא מתחיל להתחמם, ונראה טוב, הוא לא יורד מהפרקט, במיוחד עם אטאמן שהוא לא מאמין ברוטציות. זה נראה טוב כרגע עבור פנתנייקוס, בואו נראה איך הם יסתדרו עם בעמדת הסנטרים בפלייאוף. יהיה מעניין לראות את זה. יאללה, בוא נעבור למשחק הבא, בוא נראה. טוב, מכבי מפתיעים את ביירן, מנצחים, ביירן באמת הפסד מפתיע, שמסבך אותם קצת, הם עדיין יהיו במאבקים לא להיכנס, לא להיות בפליין ולהבטיח את הסדרות, הפלייאוף, אבל בגזרת הפנטזי, אז נתייחס דקה למכבי, אז רנדולף היה מצוין, באמת הוא הולך הרבה לקו, כל השאר פה בינוניים, ג'ימי קלארק היה בסדר עם 15 פנטזי, טרוויון וויליאמס 16, לא, אין פה התפוצצות מיוחדת, בביירן אז 32 לאדוארדס, רבע שלישי שם הוא נתן, לא יודע, 27 נקודות, הוא יותר אפילו, הוא באמת התפוצץ שם על מכבי, איזה 5 שלשות רצוף, באמת תצוגה שלא לא זוכר הרבה כאלה ברבע, זה קליי תומפסון סטייל, כאילו, באמת התפוצצות אדירה, נפייר היה טוב בדקות שלו, באמת גם שהוא משחק הוא משתלט על הקבוצה, וגם פה אכזבה מרוב השחקנים. הפסד קריטי לביירן. חבל, הם יכלו להתברג במקום החמישי. נכון, הפסד מאוד קריטי. מה שהחזיר את מכבי ברבע האחרון, קצת באמצע הרבע השלישי, זה שהם התחילו לשחק יותר על רומן סורקין, ולפרקים עם טרוויון וויליאמס גם היה. הם פשוט תחנו אותם בצבע, ואין להם שום מצ'אפ הגנתי לביירן, וזה מול הסנטרים של מכבי. אז לא משנה, כל קבוצה נראה לי, חוץ פרט לפריז, שאין להם סנטרים דומיננטיים, כל קבוצה תחגוג עליהם, וזה פשוט היה נראה מאוד קל לעצור אותם ברבע האחרון, פשוט עשו דאבל על קרסן, ופשוט הכדורים הלכו לשחקנים אחרים, והם לא ידעו מה לעשות עם הכדור. גיפה התחיל לזרוק שם, ולוצ'יץ' לא פגע, ולאופס בכלל כאילו היה מאוד חלש, אז כאילו מאוד קל להתמודד מול ביירן, כאילו זה לא, הם חייבים פה להביא עוד שחקנים שיודעים לקלוע, וכל עוד בוקר, עם כל הכבוד, הוא לא יכול לשחק לבד בצבע שם, ואני חושב שהם די מיצו את עצמם, אם יצליחו להגיע לשישייה זה הישג אדיר. אבל לדעתי הם הקבוצה הכי חלשה מ-1 עד 10. כן, אני מסכים עם עמית, ביירן מיצו את הפוטנציאל, באמת עשו עונה גדולה, אי אפשר להגיד שלא, אבל כן, זה מתחיל לראות שכבר מתחילים להיות עייפים, באמת במשחק C של אדוארדס הם היו שם לכל אורך המשחק, אבל בפלייאוף לדעתי זה לא יהיה מספיק טוב, זה לא יחזיק מים. מכבי קבוצה, לא יודע, תפוקה, אי אפשר להסביר את זה, הם מנצחים את מונקו, מותחים את פאנה, מפסידים לאלבה, אני יודע מה, לא יודע, מכבי יש להם פוטנציאל, שוב, הם לא היו עוזבים שחקנים, עם הבעיטיות זה יכול לראות אחרת, חבל לראות את זה.
אבל באמת, מה שלוקחים פה זה שביירן מסתבכים עכשיו, ובואו נראה אם הם יצליחו להשיג איזה מקום טוב אני בשישייה. רק רוצה לציין עוד שחקן, עומר מאייר, עלה לכמה דקות, לא מעט, שיחק מאוד יפה, והייתי נותן לו עוד דקות משמעותיות בהמשך. אפשר לבנות עליו. כן, רק אני אגיד, מכבי משחקים יפה, שהעונה גמורה, כאילו, זה לא, שאין לחץ זה לא חוכמה. לא מתלהב מזה. יאללה, ריאל מנצחים במשחק של המחזור את פריז, שתיהם הבטיחו את הפליין בסוף, אבל באמת ניצחון משמעותי של ריאל, שאולי אפילו יבטיח להם מקום שישי. ככה בריאל, אז קמפצו ממשיך להיות חושך, כאילו באמת נוראי, לא אסיסטים, לא כלום, כאילו מאוד חלש, לא אוהב, אבל טווארס דווקא בפורמה, ה-20 דקות שלו באמת חזרו ל-20 דקות של שליטה, 15 נקודות, 9 ריבאונדים, באמת אחלה טווארס. זוניה היה טוב ומוסה, באמת, אם זוניה ומוסה טובים, באמת, הם קלו פה 20 ו-26, ריאל מדריד יכולים ללכת עד הסוף, עם טווארס, כאילו, לא. באמת, קמפסו גם לא צריך לקלוע. זה בריאל מדריד, בפריז, כרגיל, טי.ג'יי שורטס, באמת, 24 נקודות, 10 אסיסטים, באמת, מצוין, אחלה טי.ג'יי, בסוף קצת קיבל טכנית, התעצבן. וורד היה טוב, חיפי, באמת, גם. אבל אני לא חושב שהם ישרדו את הפליין, אבל באמת אחלה קבוצה, מבחינת הסגנון משחק. מסכים איתך, אני חושב פריז זה הקבוצה הכי מסוכנת מהקבוצות של 1-10, סגנון מאוד מהיר, קבוצות לא מצליחות להתמודד כל כך עם הסגנון המשחק הזה, ושחקנים, טייסון וורד הזה, תשמעו, זה שחקן טופ יורוליג, באמת, אני רואה אותו לא מעט משחקים, והוא פשוט מעולה, הוא לא כמעט לא טועה, הוא עושה את הפעולה הנכונה, ויש להם את השחקן החיפי הזה, הצרפתי הזה, שלא מפחד לעשות שום דבר, זורק, חודר, באמת, כמו איזה מרקוס האוורד, אבל קצת יותר טוב ממנו, כאילו בפורמה יותר טובה, אבל באמת, הם חלשים רק בעמדת הסנטר, 4 כזה, שם שיש להם איזה שחקן, את הבנג'ה SY הזה, עושה רק עבירות, רק חוטף גגות, חטף שם איזה 2 גגות מאיבאקה, אפרופו איבאקה היה מעולה, שהוא שיחק. ריאל מדריד, באמת, רוב המשחק, לפחות במחצית השנייה, הוא שיחק בלי קמפצו, זה היה מריו זוניה, מוסה ויול, שיחקו שם במחצית השנייה בעיקר, וזה מה שהחזיר אותם, וקמפצו באמת, הם עדיין צריכים אותו, הם חייבים אותו בשביל ללכת עד הסוף, אבל השחקן הזה במגמת ירידה תלולה מאוד, אבל אחלה ניצחון. עמית, כהרגלך בקודש, ניתוח מאוד יפה. באמת, אמרתם את הרוב. אני לוקח מפה שני דברים. דבר ראשון על פריז, כמו שעמית אמר, זה באמת, זה הקבוצה הכי אטרקטיבית במפעל. אי אפשר להגיד שלא, כל משחק שלהם, אתה נהנה, אתה מרגיש כמו במערב הפרוע, כאילו אתה רואה גולדן סטייט עם כל השלשות שהם מעיפים שם, כל האנשים האלה עם הרסטות שלהם, עם האפרו. אחלה קבוצה, אני חושב שזה לא יחזיק בפלייאוף, אין לי ספק, גם לא בפליין, בסוף, הגנות יותר קשוחות. אתה צריך שהשלשות ייכנסו, ואף אחד לא מבטיח שהשלשות האלה ייכנסו, ואין להם מעבר לזה יותר מדי. וריאל מדריד, שמע, טווארס הוא באמת בפורמה, זה פשוט מדהים. פתאום 5, 6, 7 משחקים אחרונים, נכנס לזון, כל משחק הוא באמת מצוין. רואים את זה, עזבו את הנקודות, את השורות הסטטיסטיות, גם ממש נראה פתאום עוד פעם מאיים. אמרנו את זה בפרק שעבר, עם טווארס, ריאל זו ריאל אחרת, אין ספק. רק נציין בריאל גם פליז, הרכז המחליף גם היה טוב. מבחינת נקודות, כן, אסיסטים הוא עדיין לא, הוא לא מוסר. אבל כן, ריאל זאת ריאל, בסוף צפינו את זה שהיא תיתן את הריצה. יאללה, זה היום השני, אז הכוכב מפסידה בהערכה לאנדולו. באמת, מספיק שפרטיזן וספוילר מילאנו היו מנצחים, והכוכב כנראה בדרך החוצה. אבל פרטיזן ומילאנו לא מסוגלות לנצח. עם שתי המאמנים המאותרים באירופה, אז כנראה שמגיע לכוכב. באמת, מבחינת פנטזיה, אז פטרוסב היה טוב, שיחק 37 דקות, כולל הערכה. באמת, אחלה, היה סבבה. קליניץ' גם שיחק לא מעט, היה מצוין. מקנטייר, 14, לא יודע, קצת חוזר לעצמו, קנן, אחלה ערב קליעה, גם היה בסדר. באנדולו, אז באמת, עוד סנטר שקצת חבר של טווארז, פואריה גם חוזר על החיים פה. אותה הוא הסתבך בעבירות, אז באמת הוא שחק את רוב הדקות, נתן 26 פנטזי, אוסמני גם היה מצוין.
בריינט אכזב עם 12, אבל עדיין זה השחקן שלהם לפנטזי, למרות המספר הנמוך, ובוברו היה גם טוב והוא נפצע, 6 שבועות עכשיו, זה מכה בשבילם. אבל אחלה נדולו, כמו שאמרנו, עשו את הריצה שלהם, רוב הסיכויים יבטיחו מקום בשישייה הראשונה, ולא נראה לי שקבוצות ירצו לפגוש אותם. קאמבק מרשים לאנדולו במהלך העונה הזאת. נראה לי המאמן שלהם מקשיב לנו לפודקאסט, כי דיברנו על זה שהוא חייב לקצר את הרוטציות שם, וכן רואים שהוא קיצר שם, דרק וויליס פחות שיחק, אוטרו לא מובן לי הקטע של ה7 דקות, כנראה בגלל העבירות, אבל סך הכל ניצחון מאוד מרשים. עדיין מפריע לי מאוד לארקין שהוא בכושר מאוד לא טוב, וזה חייבים אותו בפלייאוף, במיוחד בפלייאוף. ומהצד השני של הכוכב האדום, אני לא יודע מה קורה איתו בכל העונה הזאת, אבל פאקינג נדוביץ', שחקן פה טופ מפעל בעונה חושך, לא, מאמן לא סומך עליו, בקושי מקבל דקות. בוא, זה שחקן טופ בסרביה, הוא לא מקבל דקות, לא משחק, כאילו מה נסגר שם? זה אני מוחשב מאוד מיאניס, ופטרושב באמת עושה עוד צעד קדימה, באמת לא מובן לי למה הוא לא קיבל מספיק דקות באולימפיאקוס, לפחות בשחקן 6-7, אבל אני מצטרף, הכוכב האדום יחד עם ביירן זה שתי הקבוצות הכי חלשות בטופ 10. טוב, הרחבתם כבר על כל השחקנים, אז אני רק אגיד על המשחק, אני ראיתי את כל המשחק מההתחלה ועד עד סופו. התוצאה משקרת, הנדולו היו הרבה יותר טובים, באמת, היו הרבה יותר טובים כל המשחק, הכוכב רדפו אחריהם כל המשחק, הנדולו נראים טוב, באמת, הם נראים בכושר טוב, ואם לארקין גם מתחבר לפאזל, הם יכולים להגיע יותר רחוק, יכולים לעבור את השלב הזה בפלייאוף. יאללה, זה הנדולו, בואו נראה מה המשחק הבא. טוב, יאללה, אולימפיאקוס מנצחת את אלבה ב8 בחוץ, קצת הסתבכו בסוף, זה אפילו הגיע לשוויון, אבל בסוף עשו את זה, באלבה אין מה להתייחס, הם לא רלוונטיים, שום שחקן שם לא אמור להיות בחירה. גם. באולימפיאקוס, אז גוס ניצל את הפציעות, באמת אולימפיאקוס הגיעו בסגל מאוד חסר, שיחק כמעט 35 דקות, נתן 32 פנטזי, וזנקוב מאוד אכסב, 37 דקות, 18 נקודות, באחוזים רעים, 2.8 ל-3, באמת לא היה טוב, עבד כרגיל 18 פנטזי, ופיטרס האגדי, וזנקוב הקטן, נתן 33 נקודות, ו0 ריבאונדים. תפוס ריבאונד אחד, 25 דקות אתה כמעט, לא יכול לתת ריבאונד, מה אתה עושה? נתן 30 פנטזי, גם היה מצוין, באלבה רק נגיד שניצל שלנו עם 24 פנטזי, אבל באמת אין מה לבחור שם. אפשר להתקדם. אלעד, אתה מסמן לי משהו? לא, אין לי מה להגיד על המשחק הזה, אני אומר את זה כבר כמה מחזורים, אני מאוד מאוכזב מאיך שאולימפיאקוס נראים. בוא, אם לא פיטרס בערב קליעה מטורף, הם ממש גירדו את הניצחון הזה. נראו לא טוב, לא טוב, עזוב, גם אתה מקבל 92 נקודות מאלבה. לא יודע, אני מאוד לא מרוצה איך שאולימפיאקוס נראים במחזורים האחרונים. טוב, יאללה, בדרבי האיטלקי וירטוס מנצחים ב20 הפרש את מילאנו, משחק שנגמר מהר, שילץ גמר את העונה, לא היה שם פנטזי בכלל, אין מה כאילו, תרחיבו אחר כך אם תרצו, ובסקוניה מפרקת את וילרבן גם במשחק חסר חשיבות, וגם פה לא היה יותר מדי פנטזי. זהו, יש לכם איזה 2 מילים על המשחקים האלה, באמת חסרי חשיבות. לא, אני רק אציין בכללי, שתי הקבוצות המאכזבות מבחינתי העונה זה בסקוניה ומילאנו. מווירטוס לא היה כל כך ציפיות, בכל זאת, אמנם היה להם את קלייבון ושנגליה, שתי כוכבים לשעבר לדעתי ביורוליג, אבל בבסקוניה ומילאנו ציפיתי קצת יותר. כשאין לחץ אז משחקים יותר טוב. בהמשך מה שעמית אמר על וירטוס, אני האזנתי לפני כמה ימים על הפרק שעשינו בהכנה לעונה, ואמרנו את זה כולנו פה אחד, שיהיה מעניין לראות איך הם הסתדרו, גם שנגליה, גם קורדיניה, גם קלייבורן, כולם רוצים את הכדור, אני אמרתי שאני לא יודע איך זה יעבוד הדבר הזה, והלכה למעשה זה לא עבד. אין מה לעשות, גם הגיל שלהם שהוא מאוד מתבגר, וגם עם הפציעות שהיו חלק מאוד חשוב בעונה. בגדול, אכזבה, הפרויקט הזה יחזר.
בסדר, הפרויקט הזה נבנה מאבל בהתחלה כבר. השחקנים הכי חשובים זה גארד ורכז וסנטר, ואת זה לא היה להם, אז באמת בנייה עקומה. אלעד, אבל תגיד, הסתכלת לראות אם אנחנו עמדנו בתחזית? אז זה נבדוק זה בסוף מעניין. העונה. לא, בסוף זה, היה זה, זה, בסדיר, עכשיו אנחנו בתוך שמע, העונה הסדירה. היו, פרק אני הבא, אגיד לך את האמת, פרק הבא אנחנו נעשה את מבטיחים זה, לקבל. אבל היה לנו פגיעות יפות. עמית, אתה הפלת אותנו מבסקוניה, אני ואלעד לא האמנו בהם. בסדר, אין מה לעשות, הולכים עם הלב. טוב, יאללה, המחזור האחרון, נתייחס רק לדברים הרלוונטיים לפנטזי גם. יאללה, שנייה, אני אציג את הטבלה, שנראה קצת... בגדול הפליי נקבע, גם 1-3 סגור, אולימפיאקוס כנראה יסיימו ראשון, פנר לדעתי, פנתנאיקוס לא יכולים לעקוף את פנר, אז כנראה 1-2-3 סגור, כנ"ל מונקו לא יכולים לעקוף את פאו, אז צריך לראות, אולי 0 יכולה להתקדם ל4, לא בטוח. תסביר למאזינים רק על השיטה, איך זה עובד של הפליין. בגדול 1-6 בפלייאוף כבר, ו7 משחק נגד 8 בבית של 7, כרגע זה יהיה ביירן נגד ברצלונה בביירן, והכוכב יערכו את פריז. ביירן לדוגמה תנצח, אז המפסידה של 7-8, ברצלונה תארח את המנצחת של 9-10. בגדול, כמו שזה נראה כרגע, פריז יתקשו. טוב, בואו נראה דקה את המשחקים, נתייחס רק לכאלה עם החשיבות. אז ביירן מארחים את פנר. פנר לדעתי סיימו את העונה, הם לא יכולים לרדת, לא יכולים לעלות. ביירן ירצו את הניצחון, כי זה עוד ייתן להם סיכוי ל5 ו6. זאת אומרת, לדלג על הפליין, וגם לשמור את המקום השביעי בפליין, זה חשוב. אני חושב שביירן בבית מנצחים את זה. יש לי תחושה שהם מצליחים לעשות את זה. גם את המשחק מול מכבי הם היו צריכים לנצח ולסמן את וי, והם לא כל כך שומרים, וזה בעיה מול פנרבחצ'ה, שכן יש להם את העמדות שכן יכולים לחפור להם, שנייג'לי, דשון פייר, שישחקו להם בפוסט ויחפרו להם על האין גבוהים שלהם. כאילו, על פניו לפנרבחצ'ה אין על מה לשחק, אבל לדעתי זה ניצחון מובהק לפנרבחצ'ה. צריך להגיד שבמידה וביירן מנצחים והנדולו או ריאל מפסידים, ביירן עוברת למקום השישי, נכון? וריאל או הנדולו מסיימות שביעית ונכנסות לפליין. צריך להבין את החשיבות של זה. אז אני כן חושב כמו דניאל שביירן ינצחו, הם יעשו את העבודה בבית, למרות שאני מסכים עם עמית שפנר מובהק יותר טובים. בבית אבל לדעתי הם יעשו את העבודה, לפנר אין כל כך על מה לשחק, הם יימנעו גם קצת מפציעות, משחק אחרון. אני הולך עם ביירן פה. טוב, ביירן תמיד לא שומרים טוב על פאור פורדים, קיבלנו את הצוגות C של וזנקוב, רומן, אז ככה נייג'ל אייז במחזור הקודם, בסיבוב הקודם, אז נייג'ל אייז ככה יכול להיות אחלה אופציה. יאללה, דרבי צרפתי, וילרבן מארחים את מונקו, אני חושב שמונקו ינצחו, לא יודע לסיים את העונה עם ניצחון, אני לא יודע כמה זה ישפיע עליהם, אני לא יודע מה המאזן שלהם עם 0, צריך לבדוק את זה. אני אבדוק את זה תכף, אבל אני עדיין הולך עם מונקו תחזור בחוץ. לטבלה רגע, תחזור לטבלה רגע. רגע, שנייה, בסדר, לא, בסדר, סבבה. יאללה. לא, אני חושב שמונקו כן ייקחו את המשחק הזה, גם אם זה, אני תכף גם אבדוק את הקטע הזה של המצ'אפ ביניהם, אבל וילרבן כבר סיימו את העונה, זה נראה שבאים רק להעביר את הזמן, אולי מלדון ישפר את הסטטיסטיקה האישית, אבל דו ספרתי קל למונקו פה. הלאה, אני איתכם. טוב, גם למונקו בגדול אין מה לשחק, כי במצ'אפ שלהם עם הנדולו הם ניצחו פעמיים. אז כן, אני מניח, יכול להיות אחלה משחק לפנטזי, כאילו, אין לקבוצות על מה לשחק. מלאדון, סקו, טייס, כל הכוכבים הגדולים. יאללה, אולימפיאקוס מארחים את מכבי, אף פיבוריטים של המחזור, מינוס 12.5, פל חזר בליגה, מאמין שעוד איזה שחקן 2 מהפצועים יחזרו. מאמין שהם ינצחו, לא יודע אם דו ספרתי, הם בגדול צריכים את הניצחון. כאילו אם פנר ינצחו את ביירן, והם יפסידו, הם עדיין לא ירצו להפסיד בפיראוס, בוא נגיד את זה ככה, לדעתי הם ינצחו, ואם יש לי את רומן עדיין הייתי משאיר אותו. טוב אלעד, זו ההצעה הראשונה להתערבות, אני הולך עם מכבי בפלוס, לדעתי מכבי מגרדים את זה, מגרדים משחק צמוד, לא יודע אם ינצחו, אבל מגרדים פה, בטוח יהיה משחק צמוד, אולימפיאקוס לא בכושר טוב,
מכבי משחקים מעולה בלי לחץ. אני חושב שיהיה פה סקור מאוד גבוה של פנטזי. סוג השחקנים שפוגע במכבי זה מקיסיק, אולי פיטרס יהיה טוב, אם ייתנו לו לשחק. אני הולך עם מכבי פה. פלוס 8 אני נכנס, פלוס 12 וחצי זה מוגזם. וואלה, לא, גם אם אני זה... מוכן ללכת איתך פלוס 10 באמצע, ותעשה מה שאתה רוצה. תן לי לחשוב על זה. טוב, אלעד, יש לך משהו להוסיף על המשחק בזמן שאתה חושב? לא, אין פה, זה משחק בלי חשיבות למכבי, אולימפיאקוס יבואו לעשות את העבודה, הם צריכים את הניצחון הזה. אין פה יותר מדי מה להרחיב. טוב, יאללה, פרטיזן תארח את ריאל מדריד. פרטיזן כבר משחק חסר חשיבות, ריאל מדריד עדיין צריכים את הניצחון בשביל לשמור על מקומם בשישייה. מאמין שריאל ינצחו בחוץ. מאמין שאפילו פרטיזן לא יסכנו את אריק ג'ונס אפילו. אם הוא בספק, אז זה לא משחק על החיים או על המוות. אז אני הולך עם ריאל מדריד, אחלה טווארז. הייתי נפטר מנכסים של פרטיזן, יכול להיות שהוא פשוט ייתן 20-20 דקות, כאילו הוא לא ילחם על המשחק הזה, ז'ילקו. אני מסכים שריאל פיבוריטים פה ויקחו את המשחק, אבל עדיין יש דם רע בין המועדונים, פרטיזן ריאל, כולם זוכרים את הסדרה ביניהם שהייתה. אני כן חושב שז'ילקו ייתן פה דקות משמעותיות לצעירים, אז אני כן הולך פה עם ריאל, פשוט הם חייבים יותר את הניצחון. תמשיך הלאה. יאללה, עוד משחק, זה באמת משחק חסר חשיבות, המאוכזבות של עמית, מילאנו מערכת את בסקוניה. טוב, שילץ יהיה בחוץ כנראה, באמת, אין, משחק חסר חשיבות לגמרי. אי אפשר לצפות אותו, זה כמו המשחק השלישי בפיינל 4, על המקום השלישי. אתה לא יודע מה יהיה, מה הרוטציות. אם כבר אתם לוקחים שחקנים, אז רק את הזולים, או המרקוס האוורדים למיניהם. לא הייתי משקיע פה באיזה שחקן פרימיום. זה הדעתי האישית שלי, אבל מפה אני לוקח את המאמן, מאמן של בסקוניה, אני חושב שזה ניצחון קל של בסקוניה פה בהרכב הזה. מונקה, פורסט, האווארד, כל מי שתיקחו פה יהיה טוב. מילאנו פשוט קבוצה מפורקת, אין שם כלום, כלום, כלום. אחלה משחק לפנטזי, כן, מסכים איתך. נקסט. טוב, יאללה, פריז מערכת את אלבה. פריז לא צריכה את הניצחון, אבל אולי ניצחון ותוצאות במשחקים אחרים, ופתאום ממקום שביעי, שמיני, אז הם ירצו לנצח בכל זאת. הם פייבוריטים מינוס 11.5 בליין, באמת אני מאמין שפריז יעשו את העבודה. טי.ג'יי ייתן עבודה, אני אפילו אוהב, אני משחק כזה אוהב לאמר על חיפי אפילו, זה במשחקים שבאמת אין הגנות, ואלבה לא מגיע להם שנתייחס אליהם, אבל שניצל. אחלה שניצל, אבל דווקא כן משחק חשוב לפריז, אם הם מנצחים והכוכב מפסידים, אז לפחות הם מעריכים את המשחק הראשון, אם אני לא טועה. אז כאילו זה כן חשוב להם לפחות, במשחק הראשון של הפליין. דו ספרתי גבוה לפריז, אין ספק פה. אין מה להרחיב, משחק קל לפריז, כמו שעמית אמר, הם צריכים את הניצחון הזה, לכוכב יש משחק קשה מול פאו ביוון, לא קל, לא מאמין שינצחו גם, בסוף פריז מנצחים, הכוכב מפסידים, והביתיות משתנה פה, קריטי מאוד לפריז. יאללה, טוב, זה היום השני, 0 מערכת את ג'לגריס, 0 חייבים את הניצחון, ג'לגריס סיימו את העונה, 0 בסטרייק של 7, גם בליגה הם פירקו עכשיו את טופש. לארקין נפצע גם, השחקן הזה לא מצליח לשמור על קשירות. אני עדיין מאמין ש0 בבית עם הקבוצות הטובות במפעל, הם ינצחו את זה. ז'לגיריס, לא הייתי לוקח שחקני פנטזי, אלא אם כן, אין לכם כאילו, אין לכם חילופים ואתם חייבים להתעקע עם מישהו, אז בסדר. הנדולו מנצחים בקלילות. בהנחה שפוריה משחק את ה-20-25 דקות פה, הוא מומלץ מאוד פה מבחינת הפנטזי, אין פה באמת צבע חזק לז'לגיריס שיכול לעמוד מולו, ושחקן כמובן, בריינט, שתיהם הייתי הולך איתם בכל הכוח פה במשחק הזה. טוב, אמרתם הכל, זה הבחירות וזה הליין, אין פה ספק, אני גם עם הנדולו בבית, צריכים את הניצחון. יאללה, פאו מארחים את הכוכב, פאו גם פיבוריטים מאוד גדולים.
לא יודע אם הניצחון עוזר להם כל כך, לדעתי הם עדיין ייתקעו במקום שלהם בכל מקרה, אבל עדיין בבית הם לא ירצו להפסיד, אז באמת אני הולך שהם ינצחו. השחקנים, אז זה באמת קנדריק נאן, ובצד השני פטרוסב. לא הייתי מחפש פה שחקנים אחרים, זה יום שני, תיקחו רק את הבטוחים ביותר. אבל זה רק שתי השחקנים האלה, חוץ מזה, זהו. פעם אחרונה שהכוכב האדום היו ביוון, הם שיחקו מול אולימפיאקוס, והם שיחקו בלי סנטרים. ההרכב הזה לא יעבוד מול פאנה, הם צריכים בעיקר לעצור שם את הגארדים, שזה במיוחד קנדריק נאן. אני לא מאמין שיאניס יש לו פה איזה משהו שפני מהכובע, אז ככה שזה דו ספרתי גם פאנה, כאילו אני לא רואה פה שום אופציה אחרת, אלא אם כן קודי מתעלה פה על משחק טריפל דאבל עם נקודות גבוה, אבל... וזה סוג השחקנים שכן קצת יכול להעט את קנדריק נאן, אבל עדיין ביוון זה יותר מדי. אני איתכם, פאו. טוב, וברצלונה כנראה הפיבוריטית הגדולה של המחזור, מערכת את וירטוס השבורה. מינוס 13.5, אני חושב מוגזם לאללה, וירטוס יסחבו אותם. לא יודע, שחקן קלייבורד, שאנגליה, עדיין שחקנים טובים, קורדיניה. אבל ברצלונה ינצחו, בגזרת הפנטזיה, השחקנים של ברצלונה לא יציבים, אז הייתי נמנע. אבל אם כבר, אז פארה, בריזואלה. אבל תקוו שלא תצטרכו להרכיב אותם בשישייה. נכון, מסכים, מבחינת הפנטזי פה אין לך פה שחקן יותר מדי שאתה יכול לסמוך עליו, אני מסכים, וברצלונה לא יותר מדי טובים בשביל לנצח 14 ומעלה בליין פה, ואני כן חושב שיהיה פה סביבות ה7 עד 10 הפרש לברסה. לא הייתי לוקח פה אף שחקן מהפנטזי. יאללה, סגרתם. יאללה, טוב, ברצלונה גם חייבת את הניצחון, לפחות לשמור על המקום השמיני, אפילו אולי שביעי, בסיטואציה שפנר עושה להם טובה. זהו, יאללה, נעבור לפנטזי, לקבוצות שלנו. יאללה, אני אציג את שלי זריז. טייס עם 18, וזנקוב היה קפטן עם 29, חזב, פטרוסב 21, קרליק 18, בריין 13.2, פיטר 33, היה מצוין, ברזוקה סכסב עם 10, והכוכבים, גודוריץ', משחק מצוין עם 0 פנטזי, טריק ג'ונס, כאב לו הברך, לא עלה, התעייף, סורקין היה בסדר עם 11, קוצץ, וברזקיס היה עם 6.6 קוצץ, באמת, הוא הכל עשה מריבאונדים, 8 ריבאונדים, אני רואה אותו זורק, הכל עקום, ובאיזשהו שלב כבר, אל תזרוק, חבל, 0 מ-6 ל-3, אם אני זוכר, באמת, היה על הפנים, 151 נקודות, 0.2 ערך, באמת, מחזור שהקריס אותי זה 100 נקודות, אבל לא נורא. יאללה, זה השינויים. אז ככה, יצא ברזוקס, עברתי לספליטר מול אלבה, זה בחירה קלה. הוצאתי את טריק ג'ונס, כואב לו הברך, התעייף, הכנסתי את דיופ מול מילאנו, והוצאתי את קרליק ג'ונס, משחק חסר חשיבות מול ריאל, גם בטוח יקבל כמה בלוקים. והוצאתי עוד גארד, לא זכור לי מי זה היה, והכנסתי בגדול את שורץ, כן, גודוריץ', חייב לעוף אחרי 0, גודוריץ' ונאן, אז גודוריץ' עף, וכמובן שורץ ונאן נכנסו, באמת שתי הגארדים הכי טובים כרגע, וזהו, סידרתי את זה יפה, שישייה ביום הראשון, רביעייה ביום השני, זהו, סך הכל מרוצה, וסומך על דיופ. קפטן זה יהיה וזנקוב, בכל מקרה, תמיד. יפה מאוד, אלה תציג. יאללה. רגע. וואי. אחלה זום. כן. מה זה? לא מצליח להזיז את זה. שוב פעם יש בעיות עכבר? אין לי עכבר. נו. הנה, אתם רואים חבר'ה, באר שבע. יאללה, תראה, אני לא מצליח להגדיל את זה, תשמע. איזה ליצן. לא. אתה רוצה לתת לעמית להציג בינתיים? לא, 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 הנה, לא, אני בלי עכבר, זה המחשב של העבודה. טוב, היה מחזור מאוד רע, מינוס 0.4, 139, ליג 200, איפה? יאללה, סאקו עם 9, לא היה וואו, סורקין 11, פטרוט של 21 וזנקוב 29, אדוארד סמצן 32, שורט 23,
בריזואלה וגודוריץ' הליצנים אכזבו, רייט נתן 9, את האמת שהיה בסדר בזמן ששחק רק 12 דקות, אני לא יודע למה, וברצוקס אכזב עם 10. אז ככה, מחזור הבא. ברצוקס יצא, הכנסתי את ספליטר. את האמת שכרגע אני עוד הולך לשנות את זה, אבל בגדול הוצאתי את סאקו ואת, איך קוראים לו? רייט, הכנסתי את ג'נטונן ואת פואריה. והוצאתי את גודוריץ' והכנסתי את גרנד. אבל שוב, זה עוד עתיד להשתנות, זה משהו ראשוני, לא הספקתי להכין יותר מדי. טוב, אחלה חילופים. עמית. יאללה, רואים עמית. אבל אתה על מיוט. טוב, סך הכל היו פגיעות יפות, מינוס 0.7 ערך, 109 נקודות בלבד. טווארס היה הקפטן ליום השני עם 43 נקודות, אזוניה שדיברתי עליו נתן 32, דווקא הייתי אולי צריך קפטן את אזוניה, אם כל כך דיברתי עליו חזק. אוטרו האגדי מינוס נקודה, נכנס פה ליום השני, אהבתי פה שחקנים בכירים בגללו. לארקין 8.8, עוד אכזבה ענקית, יקובייטיס משחק בינוני 13, קודים בינוני 14, גודוריץ' האגדי 0, מאנק הדוגמן 0, לייטי האגדי מינוס 3, קוצץ למינוס 1.5, והרברט ישמח שמו, הפיל אותי במינוס 5, רומן 11 סולידי, לא רע בכלל. אני כבר די על די הדלק האחרונים שלי בעונה השוטפת, אני מקווה בפלייאוף אני אפתח קבוצה חדשה, אז נעשה קבוצת פלייאוף. אבל לגבי החילופים, וויליאמס גוס באולימפיאקוס נכנס, פורסט נכנס, זה שתי השחקנים פה, וורד נכנס גם הוא, וקופריצה. מי שנכנס זה אוטרו יצא החוצה, מי מהגרדים יצא לי פה? אני חושב ש... אתה לא מחליף מאמן? כנראה שלא. לייטי יצא, גודוריץ' יצא וקודי יצאו. נכנסו במקומם וויליאם גוס כמו שאמרתי, טייסון וורד, זה בחירת מאסט לדעתי חבר'ה, הוא נותן פה 25-30. ויחד איתו פורסט איפה נעלם לי השחקן ההוא? קופריצה. קופריצה. הרברט עדיין פה. אני חושב שאולי אני אוותר על איזה חילוף ואני יחליף את המאמן, אבל זה הכיוון כרגע. אולי פורסט יצא החוצה והמאמן יישאר פה עם הגארד הקודם. אני הייתי עם איזה, לוקח את הבחורצ'יק, נו, את חיפי, אם כבר בגארד, יאללה תשתולל, חיפי ודיוף תשים בסנטר. קופריצה מול טווארז, הוא יוכל אותו. אבל הוא משחק 15-20 דקות. כמה גרוע יכול להיות? בסדר, גם דיוף שחק 15-20 דקות, ומול מילאנו. טוב, בסדר, נראה. טוב, יאללה, המלצות, נעשה את זה זריז, כי גם אין את כל המידע, זה מוקדם, וזה גם מחזור אחרון, אז זה באמת מחזור רולטה. אני חושב במאמנים, אז באמת ספליטר מובהק, אין משהו אחר כאילו. ספליטר, ולמי שאין חילופים יכול להשאיר את ברצוקס, במידה ויש לו את מול מכבי. כן, כן. ולמי שיש את מתאו, לא צ'וס מתאוס, אז להשאיר. כן, בגדול באמת ספליטר במחיר שאין, כאילו מחיר הצגה, ב-4-4 מול אלבה בבית, אז באמת בחירה קלה. סנטרים, טווארס, טייס, זה הצמד החמים, פואריה, גם מצטרף אליהם. זה השלישייה, בזולים, אז עמית הציג לנו את קופריצה. ז'נטונן לעניים. ינטונן, אני גם הולך עם דיופ. וואלה, סומך עליו, הוא משחק באמת 18 דקות. זה באמת האופציות המובילות. יש לכם פה עוד איזה שם מעניין? וואלה, הייתי גם לוקח את סמניץ' הזה, וואלה, תדע לך וואחלה, אני אוהב אותו. וואלה, אתה משווק את הסמניץ' הזה, כאילו יש לך אחוזים עליו, מה יש לך תמלוגים? תקשיב. לא הבנתי. כל העונה הוא מדבר עליו, אבל תשחרר את השחקן הזה, אני גרוע. אומר לך שזה שחקן שים אותו בקבוצה אחרת,
שאין שם את דון תיאול שהוא כזה... בוא'נה, תקשיב, תסתכל את המשחק שלו, באמת יש לו משחק טוב. שחקן טוב, עזוב את המספרים. יש לו דון תיאול ירוקים, זה... לא הבנתי, גרף ירוק או גרף אדום? לא, למה? יש לו פה ושם, אל זה תגזים. רמזור, מה זה? אין פה כלום. לא, אתה מסתכל על האווארד, נו, באמת. לא, אז לא, לא, בלי לצחוק עכשיו, הוא שחקן טוב, כן? אין מה זה, לעשות, דון תיאול אוכל אותו שם. לא, אבל אני אומר, שחקן כמו בסקוניה, זה כמו מכבי, נכון? שחקן שלא פורח שם, אז איפה הוא יפרח? אבל זו העמדה היחידה שיש להם שם בנקר, אתה מבין? כאילו. טוב, לא יודע, הוא אחלה שחקן, אבל הוא כרגע עדיין לא מביא מספרים. מי שרוצה, גם דיוף הזה גם יכול להיות הימור, אבל אמרנו את הפרימיומים הבטוחים. יאללה, בפאור פורדים, אז סאשה כמובן מול מכבי, הצמד של מילאנו להתרחק, עמי דיבר על מונקה, דיברנו על אייס קצת. טייסון וורד, חבר'ה, זה מאסט. טייסון וורד ומריו איזוניה זה שתי מאסטים, אבל אלו השחקנים, וורד גם לא יקר מדי, 10.7, משחק אחלה משחק בשבילו. אני אגיד פה עוד איזה שם, דיאלו, הוא עדיין משחק 25 דקות ב-10.6 יום ראשון, למה לא, כאילו? באמת, אחלה. מול וילרבן, נראה לי כמו בחירה לגיטימית. פיטרס מול מכבי, הוא שוב יחזור ל-15 דקות. אני גם חושב. אבל לא יודע, אם יש לכם אז אפשר להשאיר. אוסמני אחלה, בכושר לא רע. אין פה עוד איזה מישהו, באמת, לכו על ג'ואל פארה כמובן, 6-2. בוא'נה, הוא אבל עלה 4 לפני 2-3 מחזורים. כן, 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 הוא בטירוף. הוא דופק דאבל דאבל עם מי ישמע זה מירוטיץ'. לא יודע מה קורה שם. הוא קולע כל זריקה. באמת, תראה, הנה מי פה התחיל פה איזה גל, ירד ועלה שם. אלא אתה רואה ברגע שיש גרף אחד ירוק, זה משפיע על הגרפים אחרי זה, אתה מבין? זה מוכח. זה זה יכול בדוק. להשפיע, למדנו מהוורד שזה יכול להשפיע לרעה. אחלה אברד. טוב, בואו דקה, בגארדים, אז כמובן טי.ג'יי נאן, השאר פרימו הייתי מתרחק, אדוארדס גם אחלה, אלייז'ה כמובן. אליו קורבו נראה לי חם שם על וילרבן. הוא בכושר טוב, אחלה משחק בשבילו. הוא אוהב את המשחקים האלו. פורסט. כן, גם פורסט. איכשהו שאנחנו בוחרים אותו, הגרפים יורדים. אנחנו בוחרים אותו פה. תקשיב, מתי 22 אחי, הוא די ירוק יציב. כן, אבל אני בחרתי אותו ב-28, 29, מה קיבלתי? -8. אתה מבין? אז עמי דיבר על גוס. באמת, אנחנו נרשום פה סתם המלצות, כי עכשיו זה מאוד מוקדם, צריך לראות פציעות. אין פה איזה שם ממש חם. דקה נתייחס רק לשאלות מהבית ונסיים. אז נועם שואל, מה דעתכם? אני אציג את הקבוצה, ואז אני אקרא. נכנסו פנתר, ינטונן וספליטר, והוא מאוד מתלבט על פנתר. ככה זאת הקבוצה, טייס וזנקוב קפטן, אדוארדס, שורטס, פנתר, ינטונן, בריינט, רפיקי, פטרוסב, ארנן גומז וספליטר. אחלה חילופים, כאילו, לא יודע, פנתר, לא, אולי הייתי ויגארד אחר ביום הראשון, כי גם ככה יש לך את בריינט וארנן גומז ופטרוסב, באמת אפשר אולי להביא מישהו יותר טוב על פנתר. אחלה ינטונן, לא יודע, משחק קל על הנייר, הוא יכול לתת שם. ואחלה קבוצה, אולי ארנן גומז קצת מלחיץ אותי, כי הוא לאחרונה קצת נחלש. וגם יורצבן חזר, הוא קצת ירד עוד איזה 5 דקות. מה אתם אומרים? ג'אנטון, אין מה להתלבט עליו במחיר שלו. הוא קודם כל משחק 25 דקות, הוא מאוד אקטיבי במשחק. ברגע שהוא גם קולע, אז בכלל זה 15 מדד בנקר, אין פה בכלל שאלה. מבחינתי הוא מנעול. קווין פנתר גם ביום השני, גם יקר, גם לא יציב, וגם ברצלונה, זה לא קבוצת פנטזי יותר מדי טובה, אז עליו כן הייתי מוותר. אתה יכול להביא גארדים הרבה יותר טובים במחיר הזה, ויפנך קצת תקציב. רפיקי, אני לא יודע מה, סתם להשלים שחקן 4, אולי הייתי מוותר עליו. וכמו ארנן גומס, הוא יהיה מאוד יציב ברוטציה של אטאמן, אבל אני חושב שכל גל מגיע לסופו, ואני חושב שהגל שלו יסתיים, ולדעת למכור את המניה בבסיס זה הזמן, תעיף אותו, תביא שחקן אחר, אני הייתי הולך על טייסון וורד, אתה מביא פה עוד איזה גארד נפיץ, אולי פורסט, הוא בכושר טוב, במקום פנתר, ארנן גומס, במקום טייסון וורד, ויש לך אחלה קבוצה, אני מאוד אהבתי.
הכנתם כן, את זה יפה. אני, חוץ מפנתר, שפחות חבר, הכל פה נראה טוב. רק אגיד, במה שעמית הציע, אז באמת זה אשכרה לשדרג. אם אתה באמת משנמך את פנתר והרנן גומז, לשחקנים שהוא אמר, או אפילו, לא יודע, חיפי ושחקן שתרצה, אתה באמת יכול לשדרג גם את רפיקי, כאילו, לשחקן רלוונטי, ואז באמת יש לך עשירייה מדהימה, קפטנים. באמת, אולי אפילו להשיג את נאן, כאילו, לשנמך את הרנן גומז, ולהשיג את נאן, ובאמת יש לך קפטן מעולה ליום השני. טוב, זהו, יש לכם עוד משהו להוסיף? בהצלחה להפועל מחר וביום שישי, מקווה שיביאו את ה2W, ויאללה בוא נסגור את העונה, נראה כמה עמדנו בתחזית, זה תמיד טוב לדעת כמה אתה עומד, ויאללה שיהיה לנו שבוע טוב, יאללה, שבוע טוב. יאללה. ביי ביי ביי. טוב. חברים.